רבן האלוקי, רבינו שלום שרעבי, הרשש, היה לו מראות אלוקים, לא יאומן כי יסופר. עשה דברים אדירים, מלבד כל התורה שלו, הושיע את עם ישראל בתפילותיו. זה היה דבר פלאי פלאות. כי נגלו לו, היה בא אליו, אליהו הנביא מן השמיים לומד איתו. הייתה איזו משרתת אחת שם, שמכינה ספדים של קפה. יום אחד היא נכנסה, הביאה שני כוסות קפה. אומר לה, הרשש, למה זה? אני לבד יושב פה. אומרת, לא, שמעתי שתיים. לא רק שמעתי, גם ראיתי. שמע את זה הרשש, אמר, לא תגילי לאף אחד. את זכית לראות, אליהו הנביא, אבל לא מרשה לגלות. לא תוציא את זה מהפה שלך. אבל זכית לראות מראות אלוקים. אומרת, מה, בחינם אני לא אגלה. אומרת, אני מבטיח לך שאת עולה ישירות לגן עדן, יש לך מקום יפה יפה. אומרת, אני רוצה גם שם לשרת אותך. אומר, קיבלת, אבל לא תגלי. לימים נפטרה אשתו, אמר, אני רוצה להתחתן עם המשרתת. מה? הם לא יודעים, היא ראתה, היא צדקת גדולה, היא ראתה מה שאף אחד לא רואה. אני אתחתן איתה, אתחתן איתה. כשהיא נפטרה, כבר נפטר הרשש. לא זז המיטה שלה. למה עד שלא יביאו לה, מה הבטיח לה הרשש בכתב יד? שהיא תהיה מקומה על ידו בגן עדן, והיא תשרת אותו. שמו את זה עליה, זזה המיטה. זה היה דברים פלאי פלאות. זכות הרשש שיגן בעד כל הקהל.